אז בשנים האחרונות רוב מה שאני מתעסק פה זה מיליטריזציה של החברה הישראלית. זה לעבוד עם ישראלים על איך מיליטריזם משפיע עלינו. אבל גם הרבה מאוד מהעבודה היום היא על הכלכלה המיליטריסטית, על תעשיית הנשק. ישראל היום היא יצואנית הנשק השישית בגודלה בעולם, וזה ממש לא משהו להתגאות בו. אז מבחינתי המיליטריזם והכיבוש הם אותו דבר, כלומר לא אותו דבר, הם מעגלים, הם מקיימים אחד את השני. בהקשר של התעשייה הצבאית אנחנו רואים את זה מאוד חזק, הסיבה שישראל יכולה לייצא כל כך הרבה נשק זה מתבסס על הניסיון הצבאי שלנו בפועל, כלומר על הכיבוש, על היכולת לנסות ובעיקר למכור נשקים על בסיס זה שהם נסו בקרב, נסו על הכיבוש. אז יש קשר מאוד הדוק, זה גם אומר שזה אינטרס כלכלי להמשיך את הכיבוש בעצם.